קפיצה למחר. על חדשנות, AI, טכנולוגיה ועולם המחר. עם טלי שם טוב. שלום מאזינים, אנחנו בפרק נוסף בפודקאסט קפיצה למחר, שמדבר על נושאי חדשנות, טכנולוגיה, AI ועולם המחר. העונג היום הוא לי לארח את עומר פינסקר, בעלים ומנכ״ל OP Innovate, חברה שמספקת פתרונות בעולמות הסייבר, עולמות שבכלל באופן כללי צברו תאוצה יותר ויותר בעולם של השנים האחרונות, בעיקר בעקבות ההצעה הטכנולוגית וכניסה לענן ועוד דברים אחרים, ובטח ובטח בימים אלו, ימי מלחמה, שבהם יש עלינו התקפות מאויבים זרים. אז קודם כל, לפני שנצלול פנימה ונבין את השפעת הסייבר והמשמעות של פתרונות בתחומים האלו, אני אשמח אם תספר לנו, למאזינים, קצת יותר על עצמך. אז קודם כל תודה שהזמנת אותי, וכיף להתארח. ומקווה ככה להאיר טיפה את העיניים. עומר פינסקר, אבא לשלושה, גר בבית שרון, נשוי לאירנה. בן 38, התחלתי את הדרך אי שם בחיל הים. דווקא בחיל הים, לא ידעתי את זה. כן, כן, מדים לבנים, נראה טוב והכל. התקדמתי במרוצת השנים והייתי יועץ בכמה יחידות באמן. איפשהו לאורך הדרך התחלנו לעסוק בפרויקטים גם בעולם הביטחון וגם בעולם האזרחי, והצוות התרחב, והיום אנחנו 30, רצים fast forward. מתעסקים במגוון של פתרונות בעולם הסייבר, מהדברים המאוד בוערים ואקטואליים כמו incident response, תגובה לאירועים. אנחנו קופצים לאירועים בשם לקוחות ומצילים את המצב, לפעמים לקוחות שאנחנו מכירים ולפעמים לקוחות שמתפרצים תוך כדי תנועה. Penetration testing, לשם כך פיתחנו פלטפורמה של PT as a service, אנחנו בעצם מנסים להציל את המצב לפני שדברים רעים קורים. אנחנו תמיד צוחקים על לקוחות שבוא תהיה הלקוח שלי כפנטסט ולא תצטרך להיות הלקוח שלי כ-IR, כי שם יש את החסרונות המובהקים בפאניקה. רק בוא נסביר את זה למאזינים שפחות מכירים את האגה המקצועית של פנטסטינג, המשמעות היא בעצם מבדקי חדירה, נכון? כן, אז אנחנו בעצם הקרים לרשות הלקוח שמציג בפנינו את התשתיות שלו, אנחנו מתחברים לתשתיות ובעצם מנסים למפות את התקיפה בצורה הטובה ביותר. אם אנחנו מתחברים רגע ל-AI, אז באמת לקחנו את בתור אנשים עצלנים, בואי נודה, לקחנו את כל הטכנולוגיה ואת כל הטכניקה ומימשנו אותה בצורה אוטומטית, איפה שאפשר, הרבה פעמים אי אפשר וצריך בסוף את החבר'ה המאוד מאוד מוכשרים שעובדים לצידי ומביאים אמצעים משוגעים, ואיפה שאפשר אנחנו מייצרים אוטומציה, מאתמצים אם את רוצה בצהלית בריאה, ובעצם מאפשרים לבוט ולמכונה להשיג לא רק ממצאים מהירים ויעילים יותר, אלא גם אובר טיים. אנחנו בעצם מקצרים את טווח הפרויקט וגורמים לו להיות פרויקט מתמשך ולא פרויקט שהוא אחד כזה שמתחיל ונגמר ואחריו יש דוח. אז אני תכף נגעת בנקודה שאני תכף אשאל בגינה שאלות, האמת שעולה לי אוטומטית לשאול אותך ואני עוצרת את עצמי, כי התחלת לספר על הפתרונות, אז צוות דבר, אז אני אגיע לנושא של באמת מה שציינת כרגע, שימוש ב-AI בתוך עולמות הסייבר, אני תכף אגיע לשאלה על זה. מעולה. תהיה בטוח. אז ארבע רגליים שמחזיקות את החברה, incident response, תכף נרחיב גם על זה, ועל רוח התקופה ואיך זה נראה, בתקופה המשוגעת שאנחנו נמצאים בה, penetration testing והפלטפורמה שמלווה. אנחנו מספקים שירותי CISO as a service, שירותי הגנה על בסיס מתמשך, ונישה שלמה שעליה קשה קצת להרחיב, אבל אנחנו ניגע בה באזורים שנרגיש בנוח, בעולם המסווג, תעשיות הביטחון, שם אנחנו מלווים פלטפורמות, לפעמים קצרי מועד ולפעמים פרויקטים ארוכי שנים, חלק מהפרויקטים אני מעורב באופן אישי כבר יותר מ-8 שנים, וברוח התקופה זה נורא נחמד או לא נחמד, תלוי מאיזה צעד עד של, של המערכת, אבל לראות אותה בשטח. היינו מעדיפים שזה לא יקרה. נכון, אבל אם כבר זה קורה, אז לפחות היא מוגנת בסייבר. לפחות בהקשר הזה אנחנו מוצאים פלטפורמות נוסעות ופלטפורמות מוטסות ופלטפורמות אחרות, מעופפות ושתות והכל כיף נורא ומוגן נורא, עם הרבה חשיבה קדימה, כי באמת בניגוד לעולם האזרחי ששם הכל ג'ילי והכל מפתח והיום אני עושה דיפלוי ומחר זה בפרודקשן, במקרה של המערכות האלה
אנחנו לוקחים את הזמן ומתייחסים להגנה בצורה קצת אחרת. אז אם אפרופו ציינת, קודם כל תודה על כל הסקירה, אבל אם ציינת באמת את הנקודה הרביעית, את היתד הרביעית, אבל בכלל, כל הנושא של באמת סייבר בימים אלו, יש לו משמעות כבירה יותר, משום שאנחנו עדים לניסיונות תקיפה, דרך אגב, לא רק צבאות ו... ובעצם אמצעים של חברות ביטחוניות, אלא גם אנשים פרטיים, בואו נודע על האמת, ואותם בעצם חטופים שפלשו להם בעצם לטלפונים הפרטיים שלהם וכולי. אז אם אתה יכול קצת, אני יודעת שאי אפשר לומר יותר מדי, אבל במה שאתה כן יכול לספר, עד כמה ההשפעה של הסייבר, אותם כלים בתחום הסייבר, יש להם יכולת למנוע בצורה משמעותית, פחות או יותר באיזה אחוזים? שוב, זה עולם מאוד רחב, אני יודעת, והשאלה שלי היא קצת כללית, אבל בכל אופן, אם אתה יכול לגעת קצת ולהתייחס למספרים. אז באמת, באמת, אנחנו מקבלים סוג של QA בחינם בתקופה הזאת. יש לנו המון המון אופורטוניסטים שמזדנבים ומחפשים חולשות, ובחלק מהמקרים החולשות הן מאוד מאוד בסיסיות, והן מאוד מאוד קל לפתור אותן עם הלקוח, עם הפלטפורמה, הייתה יודעת מזה לפני כן, ולכן היו מייצרים הגנה תואמת. במקרה של מערכות נקרא להן מורכבות בשביל הרפרנס, באמת ההגנה היא הגנה תמידית ומתמשכת ודורשת חשיבה ביחס לאיום הייחוס שאנחנו מתמודדים איתו, והאיום הוא מתמיד, אז כרגע אנחנו רק משפשפים את מה שתרגלנו ואת מה שהתאמנו לו. באמת בעולם האזרחי אנחנו פתאום פוגשים זירות חדשות ולקוחות חדשים שלא תכננו שיהיו לקוחות שלנו, החל מחברים של חברים שצריכים עזרה בג'יולוקיישן ואיפוס של אקאונטים בשביל לחפש את הנקודה האחרונה שנראה טלפון סלולרי, ומנסים לחפש איזשהו שביב של תקווה תוך עבודה משותפת עם זרות ביטחון כאלה ואחרות, ועד סיטואציות אבסורדיות שלא בשום תרגיל הנהלה, בשום טייבל טופ אקסרסייז לא מדמיינים אותו, שבאמת מתקשר לקוח ואומר אוקיי, יש אדמיניסטרטור שהוא חטוף, הטלפון שלו נפל ויש לו הרשעה. מלבד זה שזה סיטואציה אבסורדית בפני עצמה, יש לי כרגע חשיפה לארגון, כי אם הטלפון שלו שמה והוא שמה והוא יכול לספק את הפרטים, מה זה אומר על הארגון שאני צריך להגן עליו? ובאמת נקטנו במגוון אמצעים בשביל להגיב, בחלק מהמקרים רק להכיל, בחלק מהמקרים ממש קפצנו כצוותי תגובה לתשתיות מדינה קריטיות, בתי חולים למיניהם שחלקם קשורים למלחמה וחלקם עוד אירועים שעשינו כבר לפני שנים אחורה. האמת שזכור לי המקרה של הלל יפו, הלל יפו, סליחה, בית חולים לפני, אני כבר לא זוכרת, זה היה שנתיים, משהו כזה. תוכל לספר קצת על המקרה הזה? אני יודעת שאנחנו כך גולשים, אבל אם העלית בתי חולים, שיש שם גם חשיבות מאוד גדולה לדאטה של בעצם אנשים, מטופלים. אז באמת, לפרטים אני אשתדל להיכנס רק במעט, אבל האירוע, נקודות מעניינות שהיו באירוע, זה באמת עצם העובדה שנכנסו כל כך הרבה צוותים, היינו צוות אחד, והיה צוות אחר, והיה צוות אפילו מטעם גופים שונים שהתערבו לתוך האירוע הזה. ניכר שחוסר המוכנות וניהול המשבר, שאנחנו נורא נורא שמחים מלקוחות שבאים ומבקשים את זה מראש, ואז אנחנו עושים תהליך של אונבורדינג, שאנחנו מגדירים מה יותר חשוב, CT או MRI, מה יותר חשוב, ומערכת שטיסה או מערכת שתשוט, את כל ההחלטות האלה אני לא רוצה להחליט אותם תוך כדי תנועה, בדיוק כמו שאת לא רוצה שכבאי כשהוא נכנס אלייך הביתה יחליט אם קודם החתול או קודם הילד, בואו לגמרי מה עושים, יש פלייבוק נורא סדור, יש דרך להתחבר, יש לנו ממש לקוחות, חלקם בישראל והרבה מהם בחול, הם לקוחות שממש יש לי את היוזר מוגדר, עם העמדה, עם המקום לשים את הישבן ולהתחיל לתקתק על המקלדת בשביל להציל את המצב תוך כדי תנועה, לא צריך להמתין או להמציא מה נכון לעשות בקרות אירוע. אנחנו עובדים אוטומטית, אנחנו כמובן יצירתיים תוך כדי תנועה, אבל מקווים לחסות את מרב מה שנקרא פלייבוקים, מקרים ותגובות, כך שכשתוקף מימין אני אבוא משמאל, אני לא צריך להמציא את זה בעת אירוע. אלא במבעוד מאוד לתכנן, ויש לך ממש תוכנית סדורה איך אתה בעצם מגיב את התגובות שלכם לכל אחד מהאירועים. אפרופו, כמי שממנכלת את חברת קוד ואליו, בעלים וחברת של קוד ואליו,
שהיא חברת מומחים בעולמות הפיתוח המודרניים. שאלת השאלות, כחברה שמספקת שירותים, למה, אני רוצה לשאול אותך בהקשר של העולמות שלך, הפתרונות שאתם נותנים בתחום הסייבר, למה לחברות בעצם לא להקים גופי סייבר פנימיים ולעשות את כל התכנון ולהשתמש באמת בחברה חיצונית? אני דרך אגב יכולה לענות לך את התשובה, אבל אני אשמח שהמאזינים ישמעו. אז באמת, באמת, מי שיכול מרים, מי שיכול מכניס לתוך שורותיו את הכוחות, הרבה פעמים להכניס את הטלנט הזה פנימה זה מאוד מאוד קשה. הרבה פעמים זה כוח שהוא מאוד ורסטילי, ולכן הוא דורש לראות זירות כל הזמן, ואם אני אכנס לחברה טכנולוגית ויהיה צוות ה-IR שלה, ה-Instant Response שלה, סביר להניח שאני לא אמצא הרבה אירועים לאורך זמן. כנה לגבי עולם התקיפה, מי שמשופשף ותוקף, כמובן תוקף כחוק ווייט הקרס מה שנקרא, אבל מי שתוקף ותוקף הרבה, אז הוא מביא ממצאים שהם רלוונטיים והם נקרא להם ברמת חומרה גבוהה, אל מול בדרך כלל מי שיעסוק בזה ביום יום, אם תיכנסי לארגון גנרי, כנראה שהם לא עוסקים בזה בצורה וברמת שפשוף, כפי שהצוות שלנו עוסק בזה. Having said that, כן, יש מקומות שבאמת אנחנו מהווים extension לצוות המקומי, ורק מגבים אותו בביטים של מומחיות פורנזית שלהם אין. את רוב היום, תקראי לזה, הסמל המקומי בתחנת המשטרה מסוגל לפתור את כל הבעיות לבד, אבל יש מקרים שהוא צריך את העזרה שלנו בזיהוי, מה המשמעות של אירוע אחד או אירוע אחר, בין אם זה לזכות לטובה ובין אם זה להפליל ובאמת להכריע שיש אירוע ושכדאי לחקור אותו ושכדאי אולי לדווח אותו, לפעמים זה נדרש מטעם רגולציה ולפעמים זה נדרש מטעם חבר הנהלה שדורש שיהיה באמת צד שלישי בלתי מעורב ש... שיאשר שהאירוע הוא אירוע בשליטה. אתם נמצאים בעולם מרתק, אתה נמצא בעולם מרתק לחלוטין, שהמקרים בו הם רבים, מגוונים, מאירועי כופר למיניהם, דרך תקיפות של אפליקציות בארגונים, ועד, כמו שאמרנו, חטופים שצריך לאתר ו... באמת להיות חשופים לדברים שהם גם מאוד מאוד לא קלים. ראה באמת הטבח בשביל לאוקטובר והמלחמה שאנחנו נמצאים בה עד היום. אם היית יכול להסתכל אחורה מתחילת הדרך שלך עד עכשיו, היית מאמין שההתפתחויות הן יהיו כל כך רחבות וכל כך משמעותיות בעולם הזה, והאם היית בוחר להיות בו? אז אני באופן אישי מאוד נהנה לעסוק ב-IR, ב-Instant Response, ולהציל את המצב. אני מודה, יש לי את זה ב-DNA, עוד בתור נער שקופץ לאירועים במדע, וחובש איזה תאונת דרכים כזאת או אחרת, יש לי את הצורך ואת האנרגיה לקפוץ פנימה, זה תמיד הרי בחמישי, זה תמיד בלילה, זה תמיד בזמני לחץ, וזה תמיד באזורים מאוד מאוד רגישים, לפעמים בגופים שהם מאוד, נקרא להם, חיוניים. בחודשיים האחרונים אנחנו מרגישים את זה הרבה יותר, אם באמת לפני, עד לפני השביעי באוקטובר היינו עוסקים בערך באירוע בשבוע, 3-4 אירועים בחודש. מאז השביעי באוקטובר פתאום השתנה ה-DNA של החברה. מה שחשבנו שנעשה, קיבלנו פושבק, וקיבלנו ככה גם רגליים קרות מלקוחות שתכננו פעילויות ועכשיו הדאב-אופס שלהם במילואים, אז אין ברירה, חייבים לדחות. גם אנחנו כחברה פתאום שינינו את הפאטרן שלנו, היה לנו לתקופות שליש מהעובדים במילואים, וחבר'ה שהם מרותקים, אמנם לא בשום מחלה או הגדרה פורמלית שהיא, אבל פרודקטיביות לא הייתה שמה, ובאמת היתרנו את החופש פעולה הזה, שהחבר'ה התחברו חזרה כשהם יכולים. בחודש וחצי האחרונים אנחנו מאוד מאוד אקטיביים בעולמות ה-Instant Response, קופצים לאירועים מגוונים, מרנסומוור גנרי מסחרי לגמרי שכל מטרתו הייתה לשונרר כמה שיותר כסף מהקורבן, ועד אירועים של Business Email Compromise, כזה שמבקש בתמורה בבקשה מנומסת, אנא העבירי לי את המיליונים לפה, ואנשים מעבירים ואז אנחנו צריכים לעזור להם לשחזר. וואו, המקרה הכי טוב. משמעותי הצלחנו לשחזר באמצעות ה-Secret Services $3 מיליון שעבר מגוף אחד לגוף אחר, ונמצא הכסף וחזר כמעט כולו.
ובתקופות האחרונות אנחנו ממש מוקפצים למשל אירועים שמקבלים אינדיקטורים מגופי רגולציה כאלה ואחרים, שמספרים על זה שיש תקיפה ואת צריכה להתמודד איתה, ולפעמים יש להם לגוף, לקורבן, את היכולת לתחקר, ולפעמים אין לו שום מושג מה יקע בו, והוא צריך את העזרה שלנו באמת לעשות את הטרייאז' הראשוני, ולהוכיח איפה הוא עומד. דרך אגב, לפחות בעבר, גם אני הייתי מבין אלה שחשבו שגם חברות וגם אנשים פרטיים, שפונים אליהם באיזושהי ידע, תעביר את הכסף, אבל בעיקר חברות, אמרתי לעצמי, טוב, זה בטח אנשים שלא מבינים רגע, ופחות מסתכלים ומתעמקים. היום אני יודעת להגיד, שמדובר, מה שאנחנו קוראים לו במשתמשים הכי חכמים, גם אנשים שהם באמת מכירים את העולמות האלה, אנשי טכנולוגיה דרך אגב, לא רק CFOים של חברות, אלא אנשי טכנולוגיה פרקסלן שמקבלים לידיים שלהם אימיילים מהאנשים שהם עובדים איתם ביום יום, ולכאורה זה נראה הכי תמים, והם באמת מתעסקים בלהעביר תקציבים, ובסוף הם מבינים שזה בעצם פישינג, אז זה לא כי הם לא מבינים במה מדובר, או עשו טעויות מתוך זה, אלא באמת אנשים שהם חיים את היום יום הזה, ועדיין דברים כאלה יכולים לקרות. לגמרי. יש לנו ממש דוגמאות יפות שפרסמנו גם מפעם לפעם, אנחנו מפרסמים אינדיקטורים של תקיפה שהיא נראית אותנטית לגמרי. מישהו נכנס כ-man in the middle בהתכתבות ביני לבין טלי, וזה נראה לך כמו עומר, וזה נראה לי כמו טלי, וזה המשך של התכתבות, אז אין שום סיבה שתחשדי. לגמרי. הכל נראה אותו דבר, עד כדי פתאום יש איזו עוד קירילית שלא קשורה לשפה הטבעית שאנחנו מדברים, ופתאום יש איזשהו טיימזון שהמייל יצא מאזור אוקראינה, בואכה רוסיה, ולא הגיוני שמשם הגעת. אז באמת אנחנו פוגשים כל מיני אירועים, ובאמת יש חברות ויש אנשים מאוד מאוד טכנולוגיים שמשקיעים בטכנולוגיה, חברות טכנולוגיה שאמורות לקבל כסף ממשקיע, ובדרך הכסף איכשהו קבל ניתוב מחדש, לפעמים לידיים אחרות, לפעמים למקומות שהם אפילו הם נראים לגיטימיים. אתה יודע, בנק ב-HSBC ב-UK, שאין שום סיבה שתחשדי שאין לי בנק כזה, אבל באמת שזה לא הבנק שלי, ובאמת שהכסף הולך לאיבוד, לפעמים אפשר לשחזר אותו, ואם עבר מספיק זמן הוא מתפזר לשברירים של כסף, כך שאין לך שום סיכוי להגיע אליו חזרה. אז איך באמת ניתן למנוע דברים כאלה בתוך ארגונים? תן לי טיפ אחד לפחות, תן לנו טיפ אחד. אז באמת בדיקות תקופתיות וגיוס של הכוח הנכון לאתגר הנכון. היה לנו לפני חצי שנה אירוע נחמד של לקוח שגייס אותנו לטובת פנטרשן טסטינג. כל מה שהוא רצה זה באמת שנבדוק את הפלטפורמה שלו. יש לו מגוון ערב רב של טכנולוגיות בחברת סטארט-אפ הייטק טכנולוגית ישראלית, ומצאנו תוך כדי שיוט ותוך כדי סריקה איזשהו דאטאבייס חסר משמעות שהדליק נורה אדומה, ובתוכו היה פתק קטן של בקשת כופר, שהתוקף בעצם מצא אותו לפנינו, הצפין אותו, השאיר כופר אחריו, ואף אחד לא ידע מזה, ופתאום הפרויקט פנטרשן טסטינג הפך להיות פרויקט של אינסטנט ריספונס, שבו אנחנו בעצם מסבירים, מגיבים, מתחקים קודם, מנסים להבין את הרוט קוז, איך אפשר היה להגיע. אם כך, מה הנזק המקסימלי? מידע דלף, מידע עוצפן, אולי צריך ליצור קשר עם רשויות, אולי צריך ליצור קשר עם ספקים, עם לקוחות, ובאמת נהל את המשבר הזה. זה פתאום נהיה מאירוע טכנולוגי פרטני של כמה אנשים מאוד מאוד, מאוד, מאוד חכמים. זה הפך להיות אירוע של PR, של Public Relations, ושל משפטי, ושל קשרי לקוחות, וקשרי משקיעים, וזה נוחת עליהם מכל מיני כיוונים, כבר יצא לי לא מעט לראות את המשבר הזה מתנהל ומתגלגל, ולפעמים אפילו מסלים. היה לנו חברה שפשטה רגל, והיה לי מנכ״ל שבחה לי על הכתף, וזה סיטואציות שהן באמת מאוד קשות, באמת. הן קשות, הן לא ידועות, את כאילו נכנסת לאזור ה-unknown, ומצד שני זה נורא מאתגר ומרגש באמת להציל את המצב, ולהחזיר את זה. שאתה מצליח למנוע לגמרי. לגמרי. דיברת מקודם על שילוב ה-AI בתוך התהליך הזה, ואני מנסה לחשוב לעצמי, הרי AI משפיע על תחומים רבים, יש אפילו שאומרים שבחלק מהתחומים זה ייתר אנשים. אתה חושב שזה יכול לייתר אנשי סייבר?
אז באיזשהו שלב, קצת כמו המאמר שמצטטים כל הזמן על 90s, שתכף לא יצטרכו תוכניתנים, כי עכשיו כבר יש Visual Studio שעושה קוד כמעט כמעט לבד, באיזשהו שלב חשבנו שזה יהיה מצחיק אם במקום חוקרים אנחנו נגייס רק מפעילי GPT. האמת היא שאנחנו באמת באבולוציה נורא מהירה. אם פעם זה היה מהפך דיגיטלי, אז היום זה מהפך AI שמשפיע על שתי הצדדים. מצד אחד התוקף, החיים שלו הפכו יותר קלים, הוא כבר לא צריך לחפש חולשות בקוד, יש לו הזרמה של המידע לתוך BERD או לתוך ChatGPT, ובתמורה לזה הוא מקבל את החולשות ואת הדרך, את ה-Tech Path קדימה. מצד שני, זה משפיע גם על המגן, ואם פעם ההתייעלות שלנו בתור חבר'ה שעוסקים בפנטרשן טסטינג הייתה, בוא נביא כותב טכני, שיכתוב, ובוא נביא מישהו שיודע להרוז, ובוא נביא מישהו שיודע רק לעשות את הסקאוטינג הראשוני, רק את הריקוננסנס הראשוני, וככה לאט השתפרנו בתפקידנים, אז היום אנחנו משתפרים בטכנולוגיה, ואנחנו מייצרים אוטומציות, ומשמישים את הטכנולוגיה לרשותנו, בין אם זה בדברים מאוד מאוד בנאליים, כמו צ'אט סופורט לפלטפורמה שלנו, ובין אם זה בדברים ש... כמו שאמרנו, עצלנות גרידה, אנחנו שונאים לכתוב את הדוח שאנחנו כותבים, אז יש לנו אינטגרציה. פחות אוהבים דוחות, אוקיי, כמו כולם. אז יש לנו אינטגרציה שכותבת בשבילנו דוח על הכיפק, והוא עושה את זה מספיק טוב בשביל שאנחנו נהיה מרוצים מהתוצר. וזה משרת גם אותנו כמגנים, אנחנו מסוגלים לחפות טוב יותר על הבעיה, מסוגלים להביא פתרונות טובים יותר. פעם הייתי צריך מומחה תוכן מסוג תוקף, שכל תפקידו זה לזהות איפה יש חור בחומה, ומומחה תוכן מסוג מגן, שיודע איך לסגור את החורים האלה, כי הם לא מאותה דיסציפלינה. והיום עם מאמץ סביר, אני מייצר את האוטומציה הזאת, ובאמת גם מספק ללקוחות שלנו את מה שנקרא mean time to detect, כמה זמן לוקח לי מרגע שיש חולשה עד הרגע שאני מזהה אותה, להצטמצם ככל האפשר ולהביא בעצם למשטח התקיפה להצטמצם. וגם מצד שני, השלב הבא אחריו, ה-mean time to respond, הופך קצר לאין שיעור, כי אני כבר לא, תקראי לי, אני אעשה ריטסט עוד חודש, תביא את המנהל פרויקט שלך, אני אביא את המנהל פרויקט שלי, לא, אין יותר את הצורך הזה, הכל הוא לגופו של עניין, והכל הוא אוטומטי. זה משפיע מן הסתם גם על עלויות לחלוטין. לגמרי. זה, אין ספק שיש לזה גם השפעה על תקציב. אז אם אני מבינה מדבריך, אני ככה אסכם את מה שהבנתי, ישקף את מה שהבנתי, זה לחלוטין לא ייתר, זה בעצם יחדד את הדברים שבו בעצם איש הטסטינג יתעסק בהם, וגם בכלל, איש הסייבר באופן כללי, ימקד אותו בדברים הכי מהותיים שיכול, ובעצם מסביב יהיו את האוטומציות שרק יוכלו לסייע, לזרז, וכמובן גם לייעל, גם עלויות, אבל גם מבחינת העבודה עצמה. לגמרי. ככה בסיכום הכי קצר. אז זה בעצם מה שאתה אומר, זה ישנה את הסקילסט של אנשי הסייבר, בצורה שתאפשר להם להיות ממוקדי מטרה, וזה מביא אותי בעצם למוצר שאתם פיתחתם. שמתווסף לכל מה שציינת כרגע. תוכל לספר לנו קצת עליו? בטח, אז כמו שהסברתי, אנחנו עצלנים, ואנחנו אוהבים לעבוד... לא באמת, אבל בסדר. חלקנו. אני, החבר'ה שלי חרוצים מאוד, ואני אוהב לעבוד יעיל ואוטומטי, ובאמת ההתקשרות שלנו עם הלקוחות הפכה מכזאת של פרויקטים, שבהם אנחנו מספקים שירות, מספקים PDF, וכך בעצם נפרדים, ואולי גם מתראים עוד שנה שוב. אנחנו מתחברים ללקוחות בצורה קצת יותר אינטראקטיבית, בצורה קצת יותר מתמשכת, מכירים אותם יותר טוב, נותנים להם את השירות בצורה שנקשרת לצורך העסקי שלהם. כמו שאמרתי בדוגמת הבית חולים, שכשאני נכנס לאירוע ואני לא יודע מה ההבדל בין CT ל-MRI, אני לא איש תגובה טוב, אני לא איש תגובה יעיל לביזנס קייס הספציפי. ככה גם בעולם הפנטרשן טסטינג, יש לנו לקוחות מעולמות הטלמדיק ולקוחות מעולמות ההייטק והרבה לקוחות מעולמות הסייבר, שאנחנו הצוות סייבר שבודק אותם. וככה אנחנו בעצם דרך הפלטפורמה שלנו מייצרים את ההתקשרות החזקה יותר. אנחנו מייצרים התקשרות שמחליפה PDF ומחליפה את התקשורת הבלתי אמצעית שהייתה בעבר, ומתקדמת למשהו הרבה יותר אינטראקטיבי על בסיס טיקט, על בסיס שיחה מתמשכת בין שיח מגן תוקף. אנחנו מקצרים את הטווח בין המוצא של הממצא לבין ההוא שצריך לתקן אותו בצד של הלקוח, ומצליחים בעצם להביא ערך הרבה יותר מהר,
והרבה יותר חזק, ובסוף זה מביא שירות הרבה יותר טוב, זה גם מוכיח את עצמו בהתקשרויות שלנו עם הלקוחות, כי באמת אנחנו מתקשרים עם לקוחות גדולים, בנקים קנדיים ולקוחות מארצות הברית, ויש לנו לקוח גדול בפיליפינים, ואנחנו פחות ופחות נרתמים לפרויקט חד פעמי, וברגע שאנחנו מצליחים להביא ערך ללקוח, והלקוח מבין שגם הוא יצטרך את זה שוב ושוב, הרי זה לא שהפלטפורמה שלו הפסיקה להתפתח, וזה לא שהתוקף הפסיק לייצר סקילסט חדש של תקיפה, ככה גם אנחנו מתפתחים איתו ומאפשרים לו קו הגנה שהוא good enough, כך שיפרצו לחבר ולא אליי. לגמרי, דרך אגב, היום באמת כל נושא הסייבר בכללותו יושב על שולחנם של מנכ"לים, CEO'ים של ארגונים, זה אחד הנושאים הכי חמים ובוערים, לא רק בזמן מלחמה, אבל כל שכן בזמן כזה, אבל בכלל, וזה באמת נוגע בהרבה סוגי חברות, בין אם זה אזרחיות וביטחוניות, בין אם זה עולמות המדיקל ועולמות אחרים, ולחלוטין זה משהו שהוא לא, הוא נחלת הכלל למעשה. אם בעבר היו יותר חברות ביטחוניות שהתעסקו בזה, היום מן הסתם גם חברות אזרחיות, אבל בכל אופן אני רוצה לשאול, אפרופו ההבדלים בין חברות אזרחיות לחברות ביטחוניות. האם אתה נתקל, או לפי מה שידוע לך, באמת הצורך היותר גדול באופן שוטף, אני לא מדברת על זמן כזה, באופן שוטף, או הדברים שקורים יותר, בתדירות יותר גבוהה, הוא בחברות ביטחוניות או בחברות אזרחיות? אז אני אקח את זה לאזור הנוחות שלי. חוץ מעולם הביטחון, יש לנו גם תרגיש בנוח, אנחנו פה אמורים להרגיש בנוח. חוץ מעולם הביטחון, אנחנו עובדים גם עם תעשיות, נקרא להן מסורתיות אחרות, דוגמה עולם הרכב, עולם האוויוניקה, הן די דומות בהקשר הזה, כי בסוף מה שמשנה זה הלייף סייקל של המוצר שאת מפתחת. אז אם אנחנו עובדים עם חברה טכנולוגית שמייצרת פלטפורמת SaaS, כזאת שמתעדכנת כל יום, עולה גרסה, כל יום מתוקן משהו, כשאנחנו מדברים על רכב, לרכב לוקח הרבה זמן להכיל תיקון, שלא חלילה לדבר על ריקול של חולשה שהיא מצאת אותה, המרחק בין הזמן שמצאת אותה עד הזמן שאחרון הרכבים יגיע לריקול, הוא מרחק לא סביר, הוא מרחק נורא נורא גדול. מצד שני, גם עולם הבעיה הוא קצת אחר, כי במוצרים המסורתיים, במוצרים שהלייף סייקל שלהם הוא גדול, הם מתמודדים עם איום ייחוס מסוג אחר, ולכן ההגנות שלהם נדרשות להתאים את עצמן לאיום הייחוס. במקרה של פלטפורמות SaaS, הלקוח הוא לקוח מסחרי, והאויב הוא אויב מסחרי בעצם. לגמרי. אז באמת יתרונות וחסרונות לכל אחד מהצדדים, כי אם את רוצה לייצר איזשהו deployment מהיר לתיקון, בעולם ה-SaaS זה יקרה מהיום למחר, וההחלטות הן נורא מהירות. מצד שני, בעולם הביטחוני, בעולם המסורתי, לייצר תיקון לוקח הרבה זמן. לוקח הרבה יותר זמן. והלייף סייקל של מוצר, אנחנו חושבים עליו עכשיו, ולוקח לו 5 שנים לרדת לפרודקשן, 30 שנה להחזקה, מהמרחק מהרגע שזיהית בעיה, עד הרגע שהיא נפטרת, הוא כמעט נצח בעולם הסייבר. זה אפילו במקרים מסוימים, כשאני מביא חבר'ה צעירים שפוגשים פתאום תעשיות מסורתיות, זה נראה להם לא סביר, כי מצאתי חולשה, תוריד את כל המטוסים לקרקע, צריך לתקן את זה, אבל זה לא קורה, זה קורה נורא לאט. ובהתאם לאיום הייחוס שמתמודדים איתו. כל עוד אנחנו מנהלים את הסיכון, כל עוד אנחנו מצליחים לייצר את המפת חום של הסיכונים שאנחנו מתמודדים איתם כמוצר, שמייצר איזשהו ערך ללקוח, בין אם הוא פלטפורמה, בין אם הוא בנק, ובין אם הוא טיל, את האיום שאנחנו מתמודדים איתו, צריך להיות מנוהל בצורה כזאת, שאנחנו משקפים אותו וחיים איתו בנוח. אם צריך להשבית מערכת, אז צריך להשבית מערכת, אבל זה צריך להיות מאוד מאוד אופטימלי ביחס לצרכים, נקרא להם מבצעים, מסחריים של הפלטפורמה שאותה אנחנו מלווים. הבנתי, אוקיי. בתור חברה, Code Value, שבעצם ההתמחות שלה זה כל עולמות הענן, שמצד אחד כל הנושא של מודרניזציה והתקדמות טכנולוגית מאוד משמעותית ומיגרציה לענן, אנחנו מבינים שכל הנושא של סקיוריטי בתוך השינויים האלה הם מאוד מאוד משמעותיים. מצד שני, גם כל כניסה, זה לא רגע, לפני מצד שני, כל ההתפתחות של האפליקציות אפילו, הארגוניות, כמו זום, כמו כל העבודה מרחוק ותשתיות של עבודה מרחוק, כמו זום וטימס וכולי, בעצם מאפשרות לתוקפים
הרבה יותר אופציה לפרוץ לארגונים, לאנשים פרטיים, לכל אחד מהדברים שציינו. אתה מאמין שעדיין הטכנולוגיה צריכה להיות מועצת כל כך, למרות זאת? יש ברירה. COVID-19 סיפר לנו שאנחנו חייבים לעבוד מרחוק, ואנחנו חייבים לפרוס משטחי תקיפה חדשים לתוקף, ובתמורה לזה להגיב. אבל תוסיף לזה את ה-AI שעוד יותר, כל נושא של ChatGPT ושימוש בקודים קיימים, ושימוש בסרוויס קיימים שמתלבשים, דברים שלא היו נחלת העבר, בעצם עוד יותר מייצרים קר, אולי זה מספק לכם הרבה עבודה, אני מסכימה איתך, אז אולי זה טוב לכם, אבל אז זה מייצר הרבה יותר, מה שנקרא, אופציות לפרוץ ולתקוף מכל כיוון, בכל אופן. שתי דברים שקורים פה, מצד אחד, באמת ה-COVID-19 וכל מה שבא בעקבותיו, באמת פרס לא מעט משטחי תקיפה ולא מעט אפשרויות עבודה לתוקף. לנו אגב זה פתח שוק חדש, כי פעם בשביל אינסנט ריספונס הייתי טס לסאו פאולו והייתי טס ללונדון והייתי מגיע לאירלנד, צריך להגיע מקומית, והיום כבר לא צריך, כי גם האירי לא מגיע למשרד בדבלין, הוא פשוט יושב מהבית, אז אין שום היגיון שאני אגיע. אז התגובה והפנטרשן טסטינג הפך להיות יותר נגיש. אבל נקודה אחרת שחשוב גם אליה לשים לב, המעבר לקלאוד והדיגיטליזציה שאנחנו חווים, זה פשוט תשתית של מישהו אחר, אבל עדיין מישהו צריך להגן עליה. כשגוגל ב-GCP ואזור ו-AWS מספקים לך את ה-Best Practice for Security, ואת מתעלמת מהם, אז את צריכה לקחת את זה בחשבון, שזה shame on you, אין פה איך להימנע מזה. פעם היה פיירוול בכניסה לחוות השרתים, ואז היה ברור שזה שלך. היום זה פיירוול בקלאוד, אבל הוא עדיין דורש את ה-best practice שלו, הוא עדיין דורש את ה-fine-tune שלו, וכשהגרת את התשתיות שלך ל-365, או כשהגרת את השרתים שלך לקלאוד, זה לא פתר את הצורך. זה בסוף האחריות שלי, כארגון. זה האחריות שלך. לדאוג, לא משנה איזה הבטחה בא עם המוצר, זה מה שאתה אומר. לגמרי. אוקיי. לגמרי. וההפך, את פתחת עצמך עכשיו לצדדים שלישיים, שעד היום לא היוו לך סכנה, והיום אין אפליקציה באינטרנט שלא עובדת עם אוקטה, ועם גוגל אותנטיקיישן, ו-SSO עם מייקרוסופט, ופתאום יש לך אנשים, או גופים, או ממשקים שאת חייבת לסמוך עליהם, אין לך ברירה. וככה כשאת משלבת לעצמך איזו ספרייה שכולם משתמשים בה, מי לא משתמש ב-Log4J, אף אחד לא יבוא בטענות לסיסו שהסכים לשלב Log4J, כי זה הספרייה הנפוצה בעולם, אבל כשיש לך חולשה, זה פתאום הפך להיות בעיה שלך, על אף שכולם משתמשים, את זאת שצריכה להתמודד איתה כסיסו, כמנהלת ההבטחה, כמנהלת התשתיות, את זאת שצריכה להגיב, ואנשים באמת היו נורא בשוק שהם פתאום הבינו שיש נדרשו לזה, יש לייביליות. היום הסיסויים בארצות הברית מקבלים לייביליות אישית ומקבלים תביעות אישיות, על אף שאני רק עובד, אני רק שכיר בחברה X, אני מקבל את התביעה באופן אישי, ואני יש לי חבות פדרלית כלפי הדאטה שאני מחזיק, האיום הוא איום אישי, ולכן ההגנה צריכה להיות בהתאם. אתה יודע, היה נהוג לחשוב, או נהוג עדיין בחלק מהמקומות לחשוב, או אצל חלק מהאנשים, שאתה בעצם יכול לקנות את המוצרים הכי טובים, ומאוד מאובטחים. אבל כמו שאתה אומר, וכמו שהאמת גם ראיתי בלא מעט פעמים בשנים האחרונות, שגם המוצרים שהם נחשבים הכי טובים, אפשר לפרוץ אותם, ולכן כמו שאתה אומר, האחריות היא לאותם נושאי הבטחת מידע בארגונים, היא בסוף של כל ארגון וארגון, לא משנה איזה מוצר, הכי טוב שתוכל להשתמש בו. אני לחלוטין מסכימה איתך, וחווינו את זה בעצמנו בעבר, לא בקוד ואליו, אבל במקום אחר. רציתי לשאול, דיברת מקודם על מקרה דליפה, או אירועי סייבר וכולי, ואמרת שבחלק מהמקרים בעצם אתם גם משתדלים לעשות מניעה, וגם כשקורית הבעיה בריל טיים אתם צריכים לטפל בבעיה ולשחזר וכולי. כמה אחוזי הצלחה בסופו של דבר, שוב, אפרוקסימלי מה שאומרים, באמת, כמה אחוזי הצלחה יש? אז יש פה בעצם load sharing, יש פה חלוקת עומסים בינינו לבין הלקוח, כי אנחנו באמת, כשאנחנו נכנסים לאירוע, יש שתי גישות איך להיכנס לאירוע הזה. הגישה הראשונה האמריקאית של החברות הגדולות האמריקאיות היא, אני נכנס לאירוע בתור הצוות, זה יעלה לך הרבה דולרים, ובתמורה לזה אני אעשה הכל. ואנחנו נכנסים בגישה שהיא קצת יותר עם שקיפות, אנחנו נכנסים לאיזשהו ספרינט ראשוני שאנחנו מעריכים אותו בהתחלה, זה יכול להיות יומיים, זה יכול להיות 5 ימים, אבל זה קבוע זמן נורא סגור על עצמו, שאחריו אנחנו מתקדמים בדמות של שעתית, ואז אנחנו מגדירים את המאמצים ביחד עם הלקוח. הרבה פעמים
לשקם את התשתיות, הלקוחות לא צריכים אותי. היה לנו אירוע די גדול של תקיפה של שרשת ההספקה של מדינת ישראל, רגע לפני הגעת החיסונים של הקורונה, נפרצה חברה, והיה להם אנשי תשתיות על הכיפה, כי הם לא היו צריכים לא את ההקמה שלנו ולא את החיבור שלנו מעבר לנקות את השטח. אז באמת כקבאי באתי וקיביתי את השריפה ווידאתי שאין דלקות נוספות, ואז מישהו אחר בא ושיקם את התשתית, זה בסדר, זה חלק הוגן באינגייג'מנט שאני מייצר עם הלקוח. דיברת על קבאי, ואני מדברת על האנלוגיה שלי, זה קומנדו וצבא. אוקיי. אז אתה הקומנדו, אני מבינה. לגמרי, כן, אנחנו באמת גם פחות טובים לשלב המתקדם יותר, אנחנו מעדיפים להעביר את השרביט הלאה, הרבה פעמים אנחנו נתחבר עם חברות שותפות שיעשו למשל את הניטור בהמשך, אנחנו לא מחזיקים יכולות של סוק אצלנו, של Security Operation Center, אין לנו את ה-24/7 על המסך, ולכן אנחנו נעביר את השרביט הלאה למישהו אחר שיעשה את הניטור הזה בשוטף, ויעשה את זה טוב יותר מאיתנו. יש מקרים שבהם אנחנו נכנסים באינגייג'מנט ארוך טווח, ובאמת מוודאים שגם אחרי שההוא שהקים, בין אם זה אנחנו ובין אם זה מישהו אחר, אין פרצה חוזרת, כי הדבר הכי מביך שיכול לקרות, זה שיום אחרי יצפינו אותנו שוב, ויפרסמו עוד איזה פיסת מידע, ויסחטו אותנו עוד טיפה, או יפנו ללקוחות שלנו, היה לנו אירועים שהם היו מאוד מאוד בעולמות ה-public relations, שאנחנו החלטנו, זאת אומרת, אנחנו המלצנו, ואז המנכ״ל הקורבן החליט שהוא לא נושא ונותן, והוא לא משלם בשום מצב. והתוקף לא היה פרייר בכלל, הוא קרא את סט הלקוחות שלו, הוא פנה ללקוחות ואמר להם, תשמעו, אני פרצתי, אני הולך לפרסם את המידע שלכם. אז אתם יכולים לקנות את החופש שלכם אם תרצו, כי השותף שלכם הוא לא משחק במשחק הוגן. ולכם יש את ההזדמנות אם אתם רוצים לקנות את עצמכם החוצה. זה נהיה אירוע קולוסלי של כל מיני אנטטיז, של כל מיני אירועים. האירוע הכי באמת מתפרץ שהיה לנו מבחינת הכמות פעילות. לפני 3 שנים מצאנו את עצמנו מזהים אינדיקטורים, מזהים מסממנים של תוקף. כך שאנחנו מצליחים להקיש שלא רק הלקוח שהזמין אותנו הוא הקורבן, ולא רק אלה שכבר פנינו אליהם 2-3 לקוחות הלאה שהגיעו דרך מאחד לשני לשלישי כסוג של שרשרת, אלא הוא מחזיק תמנון רב זרועות עם 80 זרועות כלפי טאנלים שהוא מנהל תשתיות מדינה ותשתיות של סתם גופים מסחריים ועד מוזיאון הילדים שקיבל התקפה והיה צריך את העזרה שלנו בהספקה של הסממנים האלה, מה לעשות בשביל למנוע. אז באמת ברגע שזה נהיה אירוע כזה קולוסלי, אנחנו מנסים לעזר בכמה שיותר חברים בתחום בשביל להגיע למצב שאנחנו מצליחים להביא את הערך המקסימלי, גם אם זה במחיר של לאבד מעט מהלקוחות ומהפיים, ובתמורה לזה שאנחנו מצליח להעמיד הגנה טובה יותר. אפרופו מאפיינים של תוקפים, האם בדרך כלל רוב התוקפים יש להם מאפיינים דומים? אז אנחנו למדים בתקופה האחרונה, זה ניכר, הרבה מהתוקפים שלנו הם תוקפים סקריפט קידיז, ילדים שמנסים להסב נזק, לפעמים אפילו מצליחים להפיל איזה אתר או שניים, הרבה פעמים הם מפילים אתר ולא מבינים שבעצם מה שקרה זה שהם עצמם נחסמו והם מפרסמים כאילו הם הצליחו במשהו. לפני השביעי באוקטובר רוב האירועים שלנו הם אירועים פיננסיים של תוקף שמחפש להסב לעצמו עושר, ובתמורה לנזק ללקוחות או ללקוחות של הלקוחות, וכך בעצם אנחנו מתערבים ולפעמים מגיעים לעסקה ולפעמים מגיעים לשיקום ולפעמים מגיעים להתעלמות מהאירוע והרמה מחדש של התשתית. שאלת באחוזים, אנחנו תמיד מגיעים להצלחה, כי תמיד אנחנו הטרסט אדוויזור של הלקוח, אחרת אולי עשיתי את האינגייג'מנט מלכתחילה. אם אני מרגיש שאני לא יכול להביא ערך ללקוח, אני מראש עוצר את ההתקשרות, אין צורך בטרסט אדוויזור שהוא אנטרסטד. לא, השאלה שלי באמת הייתה, לא רק, זה ברור לי שאתם כגוף מומחים, אחוזי ההצלחה שלכם הם גבוהים, כי זה מה שאתם מתעסקים, ואתם רואים, אפרופו השאלה ששאלתי מקודם, אתם רואים כל כך הרבה אירועים מול כל כך הרבה חברות שאתם יכולים באמת לעשות שימוש בכל הידע הזה ויש לזה יתרון גדול, אבל אני דווקא שואלת מבחינת אחוזי ההצלחה של
של חברות בכלל, בין אם שימוש בגוף אדוויזר חיצוני ובין אם פנימי, עם סיס הפנימי, האם אחוזי ההצלחה הם גבוהים יותר מאשר באמת בפועל שהם תוקפים אותם ומצליחים להשיג את היד אותם תוקפים. אז אני אקח אותך לאזור הנוחות, לדוגמה שאני חי אותה היום, כי עברנו לבית חדש, והחלטתי שאני משפץ את, את הקורות עץ שלי. אחרי 8 שעות עבודה, קראתי לנגר. אני לא טוב, וזה אין סיבה שאני אתאמץ, כולי פצוע. כך אני ממליץ גם למנכ״ל שכרגע חווה משבר, תביא מומחי תוכן. מסכימה לגמרי. אם אתה יכול לעשות לעצמך, זה נכון. כדאי שיהיה מישהו שחווה אירוע כזה לפנייך, ויודע להטוות את הדרך קדימה, ויודע להסביר מכאן מה קורה עוד שעה, ומה קורה עוד שבוע, ואיך בסוף תשתיות חוזרות, ולקוחות סולחים, ומתקדמים משם על... אני לא יכולה לא להסכים איתך על זה, להפך, אני מעבר למסכימה איתך, כגוף מומחים אני מאוד מאמינה שכל אחד צריך להתעסק במשהו הכי טוב בו, וארגונים צריכים להתעסק במה שהם טובים בו, אז לחלוטין, כל אחד בסקופ שלו. לצערי אנחנו מתקדמים לסוף, למרות שאני יכולה לדבר איתך שעות, כל כך הרבה שאלות עוד עולות לי, אבל שאלת השאלות שאני רוצה לשאול אותך, זה דיברנו מקודם על כל המניעה וזיהוי של דברים שקורים והתנהגויות וכולי, והמלחמה שקרתה בסופו של דבר עם כל האמצעים הטכנולוגיים ועם כל נגדיר את זה כל אותם אמצעים שבעצם היינו אמורים לזהות את אותם תקיפות למיניהם, גם במישור דרך אגב הצבאי, אבל גם במישור האזרחי, כמו דברים הכי קטנים שמצלמות. איך בכל אופן קרה מה שקרה? אני יודעת שאנחנו שואלים את זה מאז השביעי לאוקטובר, אבל יש לנו יכולות כישראל, שהוא באמת, מדינת ישראל יש לה אמצעי סייבר, מאוד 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 חזקים. חברות הסייבר הכי מהותיות היום שנקנות על ידי חברות כמו פאלו אלטו, באמת יש פה, זה סטארט-אפ ניישן בטח בתחום הסייבר. איך קורה דבר כזה? אין לי תשובה טובה לתת לך, רק את הקן שאת אומרת, השביעי באוקטובר קרה, השביעי באוקטובר קורה, אנחנו עם דיסקיות, עם שרטים, אנחנו בלחימה, לחימה היא קשת. ממשיך לקרות, נכון. המילואים ניקים עדיין במילואים, החטופים עדיין חטופים, ואנחנו... אני אל מה שבא לי, לא חשוב איך זה קרה, חשוב איך נגיב מכאן. נכון. ובאמת אנחנו מאוד מאוד משתדלים, גם בפן האישי וגם במשפחה המורחבת של החברה שאני חי בה, ובאזורים שאני יכול לתרום בהם, אנחנו מאוד מאוד משתדלים, אנחנו חברים בכל מיני קבוצות התנדבות של חברות טכנולוגיה וחברות סייבר, שנשמע אבסורדי, אבל חברות או גופים, חלקם ממשלתיים, חלקם מסחרים, מעולם לא תרחו לעשות פנטרשן טסטינג, והיום כשיש להם דאטה כל כך רגיש על דברים שאת לא יכולה לדמיין, עכשיו הם נזכרים ואנחנו מנסים לעזור להם, מצאנו את עצמנו קופצים לבתי חולים בשבתות, ומצאנו את עצמנו עובדים לתוך הלילה להרים איזשהו פתרון קסטום למציאת קשר בין תמונה לשם. מדהים. אנחנו מנסים להשתקם מכאן, אז אנחנו מפנים קדימה. אני מסכימה. תודה להיות אופטימי. קודם כל, עומר, אני מאוד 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 אוהבת את האותנטיות שלך בתשובות, מאוד. אני מכירה אותך, אמנם, באמת רק למען הגילוי הנאות, אני מכירה את עומר בחודשים האחרונים, ואני חושבת שבתור מישהו שמתעסק בעולמות כאלה מאוד... מאוד משמעותיים, האותנטיות שלך שבאה לידי ביטוי גם מראה באמת על סוג השירות שאתה נותן, אז אני רק יכולה להגיד שפו. תודה רבה. על זה. כיף לשמוע, ותודה שהערכת אותי. רגע, רגע, עוד לא סיימנו, אוקיי, שנייה, אוקיי, שנייה, אתה כבר סיימת, אבל אני עוד לא. שאלה אחרונה, בסדר? זו שאלה אחרונה, ואז יש לי שאלות ממש ממש קצר, אישי, שאני אשאל אותך אסוציאטיבי, אוקיי? בכל מקרה דיברנו על השוק הישראלי ביחס לשווקים אחרים, ואתה דווקא מכיר גם את השוק הזה פה וגם את השווקים האחרים. אתה חושב שהכללי אצבע שחלים להימנעות מתקיפות בכלל רחבות הם שונים בין ישראל לשאר המקומות בעולם? בסוף האיום הוא איום והגנה היא הגנה. אז התשובה היא לא, אנחנו צריכים להיות בקו אחד, אנחנו פוגשים באמת טכנולוגיות,
יש לי לקוח שלפני חודש הוא שמע על המלחמה שקורית, ואז הוא שאל, איפה זה יוצא בדיוק ישראל? הוא לא היה בטוח במפה. זה מטורף. וזה, והשפה היא אותה שפה, אנחנו עושים לו penetration testing, מוצאים לו חולשות ברמת חומרה קריטית, שפה, השפה של, הסקאלה של הקריטיות היא קומונלית, היא חוצה שפות והיא חוצה גיאוגרפיות, ולכן אם האיום שלך הוא איום מסוג מסוים, אז תגיבי לו בעצם לזה. בצורה מסוימת, בוודאי. אפרופו הלקוחות שאמרת שנמצאים בעולם, לנו יש סניף גם בבולגריה וגם ברומניה, וזה מדהים, ויש שם חלקם שמאוד מחוברים פה ללקוחות ישראלים, אבל זה מדהים עד כמה הם לא מודעים למה שקורה פה, גם אם הכל בתקשורת. יצא לי להיות בשפה שאחרון בבולגריה, בסניף שלנו שם, ואחד החבר'ה אצלנו שאל אותי, תגידי, באמת מה שקורה בישראל, מה שמספרים, זה באמת, אני חושב שזה בעצם ההדרה של דברים, וזה ידים אותי, עד כמה יש חוסר מודעות בעולם לנושא הזה, גם לאנשים שקרובים לישראלים אפרופו. אז מצאתי את עצמי מתעסקת בהסברה שם לעובדים, אבל אז זה אנשים שאנחנו עוד יכולים וקרובים אליהם ויכולים להסביר, אבל אני בטוחה שיש אזורים אחרים בעולם ש... לגמרי, יש פה מאבק תודעתי. לגמרי. אנחנו פוגשים באמת המון אמפתיה מהעולם, מכל מיני מקומות שבאמת הופתעתי, וגם לא הופתעתי כשפרויקט עם מדינה מוסלמית קפה. זה בסדר, אנחנו מוכנים לסבול את זה בשביל האמפתיה שאנחנו מקבלים סביב, אז... יש פה מאבק תודעתי עיקש, קשה, איפה שאפשר אנחנו נעשה את הלייק ברשתות החברתיות. זה אפילו מעבר ללייק, אנחנו פיתחנו אפליקציה שמדמה טילים באזורים אחרים בעולם, על מנת שהם יחושו את מה שדיברתי עכשיו שהם לא מבינים. עשינו את זה באזורים שונים בעולם וזה מדהים, זה הגיע לאנשים מאוד בכירים בגרמניה, בממשל הגרמני, ובעוד אזרים, ולא יאמן עד כמה יש לזה השפעה קטנה. באמת, זה אפליקציה שפיתחו החבר'ה אצלנו, הטכנולוגים, וזה לא יאמן הדבר הקטן הזה שעשינו, עד כמה הייתה לו השפעה. אני רוצה לשאול אותך שאלון אסוציאטיבי קצר. אוקיי. ואני אשמח באמת לתשובות המהירות שלך. יאללה, כן. מה עולה לך בראש כשאתה שומע את המילה חדשנות? וואו, סייבר אופנסיבי. אוקיי. מה הפעם הראשונה שנתקלת בכלל בטכנולוגיה? בתור ילד הייתי מפרק מחשבים של כל השכונה ומתקן כל דבר אפשרי. היית מחנון עם האלה שהתעסק? לגמרי, לגמרי. אני עם משקפיים מגיל אפס, אז זה היה לי מנוס מהסטריאוטיפ. מה נחשבת הצלחה בעיניך? לחיות ולעבוד במה שכיף לך וטוב לך. לגמרי, לגמרי, לגמרי. איפה תהיה עוד 5 שנים? אם זה תלוי בך? כנראה באותו מקום, אני לא סובל. אני בטוחה שאתה נהנה לגמרי. לצערי הרב, כמו שאמרתי, אנחנו נאלצים לסיים, אנחנו את שאר הדברים, אנחנו כמובן נדסקס באופן אישי, ונמשיך ונשוחח. אני רוצה לאחל לנו, קודם כל, שמצד אחד אני מאחלת לך המון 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 עניין ואתגרים במה שאתה עושה, ושזה רק ימשיך ויתפתח. מצד שני, אני מאחלת שלא יהיו אירועים כאלה כמו שקרו בשביל לאוקטובר, שתהיה לך עבודה בדברים אחרים, בסדר? יותר במניעה, פחות בתגובתיות למקרים שקורים. ואני רוצה לאחל לנו כעם שאנחנו באמת כוחנו באחדותנו, שנמשיך ככה. דיברת מקודם על יוזמות אזרחיות, שנמשיך בזה, שנצא מהמצב הזה, ואני מאחלת שכל החטופים והחיילים שלנו יחזרו בשלום הביתה, ושנחזור לשקט שלנו, זה מה שאני מאחלת. לגמרי. אז לגמרי. ממש תודה על הזמן שלך, עומר, היה לי עונג. תודה לך, תודה למערכים שלנו פה, ו... תודה. אני מקווה שתזמין אותי שוב. אני אזמין אותך בפתיחה. פעם הבאה יהיה באנגלית, שנוכל להסביר גם לעולם. תודה רבה שהזנתם. ניתן לשמוע אותנו בספוטיפיי, אפל פודקאסטים, גוגל פודקאסטים ובכל אפליקציות ההסקטים. עקבו אחרינו בפייסבוק, בלינקדין ובאתר שלנו. אם נהניתם מהפרק, אשמח אם תשתפו אותו לחבר או חברה שיכול ליהנות ממנו. נתראה בפרקים הבאים. Yeah.